אתה נמצא איפה בדיוק? אני נמצא בבית המחזה של אגודת צער בעלי חיים בישראל, אחד המקומות הכי מרגשים, מקסימים. תראו סוג של גן עדן, כלבים מדהימים שנמצאים כאן מאחוריי, חלקם ננטשו דווקא בתקופה הזאת. 25% יותר כלבים ננטשים בתקופה הזאת מאז שהתחילה מגפת הקורונה. ועצוב, באמת עצוב, כמו שאמר הרופא שיושב אצלכם באולפן, בעלי החיים, חיות המחמד אינם מדבקים. זאת אומרת שאין שום חשש לאמץ היום כלב, ובאמת גם יש את ההיתר הזה שאפשר לצאת איתו החוצה לכמה דקות ביום. זה גם רענון בשבילכם וגם בשביל חיית המחמד. אז גדי ויטנר, שהוא דובר אגודת צער בעלי חיים בישראל, יספר לנו קצת על הנתונים. זה באמת ככה, נכון? יותר אנשים זונחים היום את חיית המחמד שלהם. מאוד מאוד עצוב, זה מאוד עצוב. אנחנו למעלה מ-30% נטישות בשבועיים האחרונים. לא מבינים למה, אין שום סיבה. אבל אנשים בפחד מהלא נודע, לא יודעים מה יהיה, לא יודעים מה יקרה. ופשוט נוטשים אותם. אנחנו מנסים לדבר אל ליבם ואומרים, אל תעשו את זה. עם כל זה, יש, בשבוע האחרון היו קצת אימוצים, באמת שזה חימם לנו את הלב, אימוצים מרגשים, שדווקא בתקופה הקשה הזו, אנשים כן באו לאמץ. ובאמת זו הזדמנות להגיד לאנשים, תראו את החברים הכי טובים שלנו. הם לא צריכים להיות במקום כזה, הם צריכים להיות איתנו, בבית. אנחנו צריכים לחבק אותם ולנשק אותם. ובאמת, תבואו לאמץ, והכי חשוב, אל תעשו את זה. דבר שהוא נורא גם מעודד ומשמח בתקופה הזאת, שיש לך חיית מחמד שנמצאת אצלך בבית, שכל הבית מלא בסטרס ולחץ מנגיף הקורונה. דווקא היצור המדהים הזה הוא מה שיעשה קצת שמח על הלב. כל המחקרים מראים, כל הזמן, כל השנים, שכלב וחתול בבית זה הדבר הכי טוב מכל הבחינות, לבריאות, למשפחה, אחריות וטוב לילדים. אין דבר יותר משמח מכלב בבית. והכי חשוב, אנחנו ממש ממש זקוקים בימים אלה לתרומות. אל תפסיקו את התרומות. אנשים מתקשרים בהיסטריה להפסיק את התרומות של 15 שקל, של 30 שקל. ואנחנו אומרים להם, למה? אנשים עוד פעם מפחדים מהמצב הכלכלי. בדיוק התקופה שאתם הכי צריכים את זה. הכי צריכים, ואוכל יבש. תשלחו מזון יבש לגורים ולכלבים. אוכל יבש לכלבים וחתולים. פשוט תעשו הזמנות ותשלחו להרצל 159. אנחנו ממש ממש זקוקים, אל תפקירו אותנו. תספר לנו קצת על בית המחסה הזה, כמה חיות מחמד נמצאות כאן כרגע, גם כלבים וגם חתולים, צריך לציין? גם כלבים, גם חתולים, גם בעלי כנף, גם מחרסמים. אנחנו מקבלים בעצם כל בעל חיים שזקוק למקלט והגנה. יש לנו כרגע 200 כלבים וחתולים כאן במקום. אנחנו מוסד חיוני, מוסד שבשעת חירום גם עובד ומתפקד כל השבוע. אנחנו קיימים למעלה מ-90 שנה, אנחנו עברנו מצבים מאוד קשים של מלחמות, של משברים כלכליים, אבל כזה משבר... לא היה לכם, לא היה לנו, לא היה כזה משבר. הציבור משותק, הציבור בפניקה, הציבור מפחד, ואנחנו מבקשים, אל תפחדו, תבואו לאמץ. חייבים לציין שיש פה גם הרבה מאוד מתנדבים שבאים לכאן על חשבון הזמן הפנוי שלהם, לא שיש להם יותר מדי מה לעשות בתקופה הזאת. תראו את הדבר המדהים הזה. איי, איי, איי. טוב, אז כל הכלבים פה, באמת כל החיות, אפשר לאמץ אותם, אפשר להגיע לכאן פיזית וגם לראות אותם באתר האינטרנט של אגודת צער בעלי חיים ולהתרשם מהם, קצת להבין על הרקע שלהם וההיסטוריה. וכמובן תעשו מצווה לקחת את הדברים. איך, מי אלה? איך קוראים להם? יש להם כבר שמות? עדיין לא החלטנו. טוב, אז בואי נקרא להם אלעד ונועה. אלעד ונועה. שני המתוקים האלה על שמכם. מתרגשים, מתרגשים מאוד. רגע, עוד משפט אחד מגדי. המוקד שלנו עובד כל הזמן, כוכבית 4553. כל הזמן עובד, אפשר להתקשר, לשאול כל מה שאתם רוצים בעניין חיות מחמד. אפשר לתרום ואפשר לשלוח אוכל יבש לכלבים ולחתולים. טוב, אני מבחינתי סיימתי את יום העבודה, אני כבר נשאר כאן. זה המקום הכי טוב להיות בו היום. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. כוכבית 4553, זה מה שגדי שם אמר. תרחיבו את הלב שלכם, אם הוא לא רחב בסיק, אין כמו לאמץ כלב.